חוזר איתכם לעניין הטלפון. אנחנו מדברים הרבה בזמן האחרון על כמה הטלפונים האלה בעצם מאפשרים להאקרים וכאלה לפגוע בפרטיות שלנו, כמה קל יחסית לפגוע בהם. אז בואו תראו את הפתרון הישראלי הזה לשמירה על הפרטיות. הכיסוי הזה שאתם רואים, שלתוכו אפשר להלביש את הטלפון, בעצם יוצר מסלול נפרד ומאובטח עבור הדברים החשובים באמת שעבורם אנחנו משתמשים בטלפון. ראשית, הוא מאפשר זיהוי ביומטרי לכניסה, כדי באמת לדעת שהמשתמש הוא המשתמש הנכון, ואז יש בעצם כרטיס זיכרון נפרד ושבב מחשב נפרד בכיסוי הזה, שמאפשר לשמור תמונות, מסמכים, סיסמאות, אנשי קשר, את פירוט השיחות שעשינו, כל זה בנפרד מהחיבור לענן, מהחיבור לאינטרנט, אלא על הכיסוי הזה, מה שאמור לשמור לנו על פרטיות מקסימלית. החברה הזאת מגייסת עכשיו כסף בגיוס המונים, להבדיל מהגיוסים שאנחנו רגילים להם בדרך כלל. הפעם אפשר לא רק לתרום להם את הכסף, אלא גם לקבל מניות בתמורה, וזה מתאפשר בזכות העובדה שהם פתחו חברה בארצות הברית, הגיוס נעשה דרך שם אפשר לחלק מניות. השקעה כדאית? לדעתי כן, אחד התחומים הצומחים